עוד מעט יעלו לכאן שניים מן הטובים ביותר שאני מכיר, קובי אריאלי וג'קי לוי, ויחד אנחנו נגלגל כאן ערב. אתם תראו איך עובד העניין הזה. עלייה גדולה מאלפיים שנות גולה, שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה, יום של ניצחון ויום של מפלה, רגע ביטחון 30 ימי מחלת, ובלדור בגליל וקונצ'רטו לחליל וחצי תריסר אלופים במיל. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ. ערב טוב, קובי אריאלי. ערב טוב, איזה כיף להיות בזאפה. אתה שומע, מדינה אחת, אחד אלוהינו. אתה אומר, זה עניינים שלי, דת ומדינה, ושועט על הבמה. 200 מופעים, וואי. באמת, אנשים באו, הופיעו, עשו סיבוב, ואז עוד פעם. עוד פעם. מה נשמע? איך התחיל העניין? אנחנו נעשה מסיבה היום, חגיגה? נצא מהשגרה כאילו, או שאנחנו צמודים ל... בואו נתחיל, בואו נראה. כן, נגלגל את זה, מאיפה? יש לך רעיון, מאיפה? לא, בינתיים אני פשוט אציג את עצמי. רחביה אני גר, אתם מכירים את רחביה? זה ממש הבירה של ירושלים, מרכז העיר, שם כל החשובים. פעם גרו שם כל הרופאים והשופטים והעשירים, היום מתקיים בתהליך מעניין מאוד, דור הולך ודוס בה. כל צהריים יוצאת לוויה של שופט עליון, בערב חרדי מברוקלין עם 9 ילדים, בא, קנה את הדירה שלו, אין מה לעשות, ככה זה. 200 מופעים לטיש בשלושה, זאת סיבה אדירה למסיבה... היי קובי, תן עוד אחד, תן עוד משהו. רק בישראל? רק בישראל, תן. דברים שקורים רק בישראל, מה קורה רק בישראל? בחירות, כל חודשיים בחירות, מה זה? לפני שלושה שבועות, אתם זוכרים שהודיעו פתאום התפוצץ המסע המתן הקואליציון, הולכים לבחירות, זה היה לילה מטורף. והבוקר אחרי בכלל אני קמתי, אני לא הבנתי מה נפל עליי. ורק כל המצביעים של פייגלין קמו בבוקר, פי, כבר עברו 4 שנים. רק בישראל, אולי רק בירושלים, אחר ששמעתי חידון טריוויה ברדיו ירושלים, שאלו שם את המאזין, מי הוא מלך העופות? והמאזין ענה, רמי לוי. אהלן ג'קי. ג'קי לוי, ערב טוב לך. איזה כיף, איזה כיף. 200? מאתיים. מאתיים, סליחה. ירושלים יש נטייה מובנית להגזמות, כי אנחנו עיר שמספרי סיפורים, ולכן גינות סחרוב. הייתם? טיילתם בעולם? ראיתם מה העיריות מסוגלות לעשות עם גינון? ראיתם פארקים? הייתם בפריז, ברלין? איפה זה? ואיפה התפארת שנקראת גינות? לא תגיד גינה, גינות. סחרוב, מדובר בטרסה, באמת, מדובר בטרסה מוזנחת לגמרי. אגב, איך מזהים שתל אביבי מגיע? הוא מאמין בתמימותו שזה רק הפתח, זה כאילו, זה החזית, אבל אחרי הסלע נפתח הפארק. והוא עלה למרכבה בדיון הסוסים, אמר, ופה מתן בסתר ושמה לדבר, קובי? שירו של אבא זה שיר דגול. מה אתה שואל? ייבנה המקדש, אני אומר. זה מה שאתה מפקפק בעניין. אתה גם באמת, מה יש לך? אתה דורש פה. זה מה שחסר באמת. באו דתיים, מה עכשיו? תקשיב, ייבנה המקדש, באבו אבו ייבנה, בעזרת השם. אני יכול להבין למה אתה מתכוון. בוא, יש איזו בעייתיות מסוימת ואני אשתף אותך. במשפחה שלי יש הרבה אנשי נדלן.
ככה נפל, לא יודע, משפחה של אשתי. יפה. ואחד, אנשים דתיים, ואחד מהם סיפר לנו שבתשעה באב הוא צם רק חצי יום, עד הצהריים. אחרי זה... זה למה? אמרתי לו, למה אתה בן אדם דתי? הוא אומר, תשמע, אני מבין בזה. בית המקדש הוא אמנם נחרב, אבל המגרש גם שווה כמה שקלים. יש לך להגיד משהו על הילדות שלך? הילדות שלי יושבת ממש חזק על מה שדיברתם, על מה שג'קי דיבר קודם. שם, בגינות, בגינות סחר. מגרש המשחקים היה שם, איפה שהיה כתוב בכתובת, מצמחים. ברוכים הבאים לירושלים. אתם זוכרים את זה? אוי, זה היה חמוד. הבית שלנו היה מעל, ושם זה היה מגרש המשחקים, היינו משחקים מחבואים, כל יום. אני הייתי מאוד קטן אז. מה אתה אומר? אני יודע שאתם מתקשים להבין, כי אחרי זה דפקתי את הזינוק המטורף, אני יודע את זה. אבל תאלצו להאמין לי, יש אמון בינינו. וכמה קטן הייתי שהייתי יכול להתחבא בתוך המם. אם הייתי נכנס במם, ככה תנוחה עוברית, זה היה מושלם. והאתגר שלי בחיים היה אם להתחבא במם של ברוכים או של הבאים או של ירושלים. זה היה האתגר. אין ילדות מזרחית, בוא נאמר, אין מזון תינוקות מזרחית. אני מניח שכל אחד מכם מתישהו קנה אוכל לתינוק. יש מטרים של סדרה בסופר שמוקדשים, נכון? לזה, למזון לטף. אין שם פריט אחד הילדים שלי, כאילו, מחית מפרום, רסק כוסברה. לא, נכון? בייבי מקלובה. בייבי מקלובה זה יופי של סטארט-אפ. יש איזו הנחת עבודה שינקות זה עניין אירופאי פנימי, ולכן בננות, הפרסקים, דברים שהילדים שלי לא באמת מאכלים, מה עושות הסבתות שלנו כתגובה ציונית הולמת? כשמכינים חריף בבית, במה מצנצנים אותו? בגרבר משומש. כי העולם גדול לגדול, אפשר לראות בו את הכל. אל תתקוף פעם ושנייה, פשוט נישות עם אירוניה. לכבוד חמדת הלב אבי, שבת, הוא מאוד יפה, זה הלחן המזרחי שלו. הוא יפה, אבל הוא קצת עצוב, כי מזרחיים זה אנשים עצובים. הם לא יודעים שמחה מהי, אין להם מושג. אשכנזים לעומת זאת, הם אנשים שמחים. לקחו את הפיוט הזה ונתנו לו מנגינה שמחה. המבדיל בין קודש לחול, חדותינו הוא ימחול. היי קרמבה. שפנו ירבה כחול ואיך הכוכבים קרנבל זה בהיה שבוע טוב שבוע טוב שבוע טוב שבוע טוב שבוע טוב שבוע טוב שבוע טוב. אתם ודאי שמתם לב, ג'קי, שמת לב? איזה... קובי ממש זמר. קובי תנור, קובי תנור טבעי. קובי, אתה מפתיע כל פעם מחדש, איזה קול אתה פותח. מה הולך לך שם בגרון הקצר הזה? תודה, תודה, תודה. עבודה, עבודה קשה. כן, זה... לא, זה פשוט קרוב לריאות, זה בוקע יותר. אתה היית בלהקה צבאית, ברבנות או משהו, להקת הרבנות? למה רבנות? מקהלת הרבנות? רגע, יכול להיות חיל הים. יכול להיות פיקוד צפון, למה הלכתי ישר לרבנות? אולי... סתם, במקרה. אולי הייתי סיירת, אולי... לא, מיד שם אותי ברבנות, זה תמיד איזו הסתכלות כזו. לא, כי נגיד שני אלה, כמו שאתם רואים, אתם יודעים הרי, שמעתם על הנפת דגל הדיו, באום רש רש וזה. זה שני אלה, הוא הרים אותו על הכתפיים, והוא צייר עם הטוש. פגוע, פגוע, אני רואה שנגעתי לך בנקודה. דרכת על יבלת ללא ספק. לא, ספרו, ספרו. תשמע, אתה יכול להעליב אותנו מפה עד הודעה חדשה, אבל מדובר בשני בוגרים של החטיבה הלוחמת היחידה בעולם, לא בצהל, שלמרות שהיא לוחמת ויש לה יחידות וזה,
יחידת העילית שלה היא הלהקה. הנחל הוא הדוגמה היחידה בעולם, באמת, לחייל שיש לו קומנדו וסיירת ועניינים, אבל השפיץ, השפיץ זה הלהקה. שרתם בלי עין הרע. כל הזמן, לא הפסקנו לשיר למעשה. כולם פינטזו שהם שמה. שרנו, אני לטירונות, לטירונות לקחתי איתי גיטרה, ובכל רגע פנוי, יושב ושר. יש מי שגר בצריף רעוע, יש מי שוכן בתוך ארמון, בלי שיש לו שיקול קבוע, ולהביא בדון דלפון. אך מה יש כאן להתווקע, יש שיקול דומה לזה. גם לא שילמנו דמי מפתח, ועוד ביקשו שלא נצא. יא משלטים, ביתי שלי ללא קירות. יא מטבחים, יא מטלטים, לכוכבים כמלורות. נכון שאין בו, אין בו לוקסוס רע, והחימום היחידי הוא חום הלב ואש הקרב. המשלטי, יא המשלטי, שעלו הבילויים לביתי כבר. ויתם תקעו בארץ האבות, בקדחת הם חלו פה, בחמסינים הם סבלו פה, אבל משהו לחש בלב אבות. חסת את הלוח, אם זה טוב ואם זה רע, אין בדרך חזרה, אין בדרך חזרה. אם זה טוב ואם זה רע, בחורים פרק ומכן לגרש כל מתנקש ומתנקר מלחובות ומגדרה, בטח תקווה וחדרה. הם קראו לפלסטינה ישראל. אם זה טוב ואם זה רע, אין כבר דרך חברים שמנגנים כאן, אני חיית על הקלידים. אדם אדר, מנדולינה, כינור, חליל. אורן סודרי, תופים. עוד לא נגמר, עוד לא נגמר. אנחנו פשוט נשאיר את הבמה לקובי. תעשה את זה איך שהוא מביא. יש את ההכרזה, אני הולכת לישון, ואז נכנסות למיטה, מתחברות עם ניטי מסביב. ארבעה ברגים גדולים בצדדים, זהו, גם אם רוצה לקום, היא לא יכולה, היא מחוברת. 20 שנה אנחנו ביחד. פעם אחת אני זוכר כמה מהמיטה אחרי שהלכה לישון, ללדת. היה לילה מרגש מאוד, ניתוח וזה. חוץ מזה כלום, העיתון הזה זה הסוואה, השכיבה במיטה מערב. היא מחכה שהצללית שלך תעבור בדלת. עוברת הצללית, תביא כוס מים. זהו, הלך עליך, זה קורים. אתה הולך מביא כוס מים באהבה, ואז זה מתחיל, עם קרח. תביא עם קרח, לילה טוב, עם קרח. מה לילה טוב? מה עם הדלת? לא בדקת את הדלת. רץ הדלת, הדלת נעולה. מה עם החדר? מה עם האזעקה? מה עם התריס? מה עם השעה? ריצות, הלוך חזור. מה עם האוטו? מה עם אמא שלי? איפה אנחנו בפסח? שאלות לא קשורות. רק לראות אותך רץ. בן אדם מבוגר עם תחתונים, רץ בבית, בא, הולך, חוזר, מתנשף. אני יש לי אופניים ליד המיטה. קניתי אופניים, יד שנייה. אני עושה בזה את הנסיעות של הלילה, גם אחלה דיאטה. נהיה שקט, אני מכנה את האופניים, הולך לישון, גמרנו. זה כן, תודה, אני רואה שאתם מבינים אותי. אז ברמן את צינור הדלק עד סגר, האש קפתה לאט והקיטור גם כן נגמר. וברמן המנהל בכל חנוך אמר, הנה 70-404, קח אותו, לא צריך אותו יותר, קח אותו. Oh, God.
אני מאוד מאוד אוהב שירי רכבות. באופן כללי, אם תביטו על הזמר העברי, אתם תראו שככל שיש נושא שמכוסה על ידי יותר שירים, ככה בפועל הוא יותר ירוד, נכון? המון שירי רכבות, המון שירי רכבות בעברית, כמעט ואין יום אחד, יום עבודה רצוף של רכבת ישראל. המון שירי שלום, המון שירי שלום, אין כמעט שיר מלחמה אחד, אין שיר על עורכי דין, נכון? כן, לפעמים הלילה הוא שירים יפים, לפעמים, כן, לפעמים הלילה הוא ניגון בחדוות נעורים, לפעמים הוא עד כדי כך תמיד. בחווה הייתה פרה. מה קרה בית ראשון? נחרב. נחרב, תודה רבה, יפה. בית ראשון נחרב. בית שני, ובחווה הייתה כבשה, מה קרה בית שני? נחרב. טיטוס, ימח שמו ושם שם זכרו. בית שלישי, יבנה ויקונן, מה נאמר בו? ובחווה היה ברווז. וגעגע פה, וגעגע שם. אז ילך לשם או לא ילך לשם? ודאי ילך לשם, שנאמר שם הרי גולן הושט היד ו... וגם כמה בבו בטי בטי בם, נלך נלך לים, יש קווי יחד